אנחנו נקרא שבוע הפרשה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז הסביר המהר"ם אלשיך, מה שכולם אומרים, לא רק בתוכו של בית המקדש, אלא בתוך כל אחד ואחד מישראל. ואמרו חכמנו, מה זה עשו לי מקדש? דווקא מקדש ומשכן לא? גם משכן, גם בית כנסת. גם הוא נקרא מקדש מעט. כל מקום של קדושה גורם שהשכינה תשרה בתוכנו. ומה זה בתוכנו? לא רק ביני לבינך, בינינו, אלא בתוך כל אחד. כן? כי השם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. ולא רק בקרבך, אלא גם בבית שלך, וגם בעסקים. לא כמו שהיו אומרים האלה, נו לאלוקים אשר אלוקים, אלא קיסר אשר לקיסר. לא. בתוך כל מקום. אפילו, אנחנו למדנו בפרשת משפטים, אפילו גנב, שגנב, התורה אומרת, יש הלכות, אל תמכור אותו יותר משש שנים, ואם הוא גנב, תיקח כפל, אל תיקח יותר מכפל, ואם זה שור, אז זה חמישה, ואם זה שה, זה ארבעה. הקדוש ברוך הוא מרחם על בריאותיו. מי זה בריאותיו? גנבים. כן, גם שם יש קדושה. שוכן איתם, בתוך טומאותם. אפילו בפוליטיקה יש קדושה. כן, גם שם יש הלכות. אנחנו לומדים כל ספר מלכים, איך מנהיגים מדינה על פי תורה, איך מערכת משפט על פי תורה, איך כל החיים אין לט אתר פנוי מיני. וככל שיהיה יותר קדושה בבית כנסת, ויותר קדושה במשכן, ויותר קדושה במקדש, יותר מלוא כל הארץ כבודו. מלאה הארץ דעה את השם כמים ודעה מכסים. זה המשימה. לא שבבית כנסת יהיה קדוש ובבית השם ירחם, אלא שבכל פינה בחיים, אור. אמן.